אז איך יכול להיות שאישה תברך שעות, ישועות? עכשיו, אני לא אכפת לי שילכו, מה אכפת לי? שילכו, יעשו הון תועפות, יהיו כמו רוטשילד. אבל בצדקה יש כלל, אישה שנותנת אגורה אחת שלא ברשות בעלה, היא תענש בשמיים ובארץ. בשמיים לא תכנס לגן ואימא. בארץ היא תסבול מאוד מאוד צריכה להצעה. לא באותו יום, לא באותה שנה, אבל נוותר מה שיקרה. לכן, כל העבודה הזו שנכנסנו בדור הזה, הפעולה חייב להיפסק. חייב להיפסק. אני לפעמים קורא את המודעות האלה, לא בשביל להבין מה מבטיחים. ערב שעות. קבלת קהל על ידי הרבנית. זה מעצות. איזה עצות? של בית הכיסא. אני מחוברת לרב... מה זה המחובר הזה? ישועות, איזה ישועות? מה ישועות? בבא סאלי כשהיה מבטיח ישועה, אני אגיד לכם מה היה עושה. אתם לא הייתם שם, אני הייתי שם. זיכרון, שעה 2-3 נגבר הקהל, 300, 400 איש. רק הולכים, סוגר את הדלת, אומר לא לפתוח לאף אחד. אומר, יש הרבה שהשם לא ענה לי עליהם. על חלק השם ענה לי, חלק לא ענה לי. אני הולך לחדר שלי לבדוק למה השם לא ענה לי. בדיוק איזה עוון הוא עשה, מסכן שהבקשה נתקעה לו. הבין, יש לו איזה בעיה בצניעות, התפעל עליו, נענה. יושב בחדר שעתיים, זה בבא סאלי מדובר אחרי תיקון חצות, אחרי לילה של לימוד, היום של עמל תורה. אבל איך שיצאתי מהרב, בירך אותי על הראש, אמרתי, היד הזאת שהשם שם עליי, רק תפילין. עזב את המונית, עזב את הכל, נהיה שכיר באיזה מקום, שבתות כהלכתן. זה ישועה. תבוא הרבנית של החלות, מה דברת לך? שתישמן, תאכל חלות. חבל. כל יום אני נמצא בעיר אחרת, תן שיעור. אין עיר שאני לא רואה הודעות. וגם שמות של הרבניות שאני לצערי קצת מכיר אותם. לא מעכשיו. מכיר את המקום הלא טוב שהיו. אמרתי איך? עבד כי ימלוך. כולם גרושות בדרך כלל, או בתהליכי גירושין. אף אחת לא מושרת. מכיר את הצד השני שלהם. חסר כבודם, אני חסר כבודם מאוד. מה שעשו בעבר הם צריכות לשבת בשלג 100 שנה. דרדרו, דעו לכם. מתי שהאדם נפסקת לעשייתא דשמיא, הוא מחפש תרופות אחרות. האם זה התפקיד של בנותינו? נולדו בקדושה ובטהרה, בקדושה, בצניעות, בפרישות. אתה גורב אותה מגיל 3, ואתה מכבד את הקוקיות שלה, ואתה מלווה אותה לבית ספר, ולגן, ולסמינר. זה מה שאתה מצפים בת ישראל, שתהיה בסוף מקבלת קהל. עושה להם חלות. יש באנג'ל, תיקח כמה שאתה רוצה. מה בדיוק הבעיה? וכל יום צריך להפריש, מה צריך? אבל יש שם הרבה הכנסות, וגם מבטיחות שיצביעו כך וכך, ומחים אותה שנו תצביע חס ושלום, יהיה להם מחלות, יהיה לזה, אז כאן פוחדת. כן. השם יציל אתכם. ולא רק זה יציל אתכם, אלא בעיקר יציל את הילדים שלכם. עוד מעט ברכות. זה לא לעשות המינים. ויציל את הילדים שהם תמימים, שלא ילמדו מהוריהם את הפולחן הזה, וידעו שחדש אסור מן התורה. כל המנהגים החדשים האלה, שנשים טסות לקברי צדיקים, אני בדקתי את זה טוב. דעו לכם שמעטי להם מהזכויות. יש קפדה גדולה אצל כל הצדיקים, כאשר אישה באה לשם, בכל מיני מצבים, ויותר מדי, זה מסוכן בשבילה. הם בעצמם ידאגו להעניש אותה.
הכרתי אישה חשובה מאוד. הייתה צדקת. הפסיקה לשמור שבת. תהיה לה לבושים מינימליים. אישה בת 60. אמרתי, למה זה? אני הייתי באומן 23 פעמים. אז לא מעניין התחזק, זאת אומרת, מה נעש? היה לי בלבולים. היא צודקת. האור של הצדיק הוא לא מתאים לאישה. הצדיק מתחבר עם זה יסוד. אז מה עשו? עשו תיקון הכללי. נשים לא צריכות. השם ירד המצווה עם מבנה אחר של הגוף. אין לה בעיה של בית קודש. אז אמרו, לא, התיקון הזה זה אהובת רבנו. יש כזה דברות כזה. המוציא לאור, גם כן זה מקובל שם, מאיזה מקום, אור עקיבא, זה פוגר. זה עיר פיתוח. איזה מושב פה, אני יודע. מועצת גזר. מה נעשה? אחר כך סידור חדש, גם כן אותו נוסע. אתה יודע מה זה עושה לרבי נחמן בשמיים? הפגם הנורא הזה, שאישה תהיה אהובתו. הרי גם בבדיחה זה עונשים שהפה לא יכול לספר. אחד הביא לי כזה שקית, ישר, אתה הולך לבית קברות, יש שם גריזה, תשים, זרוק את זה ככה שם, כמו שזה.